חמישי שמח לכולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 לאפריל 2016. אנחנו בערך כמעט מלא של כמעט פסח, עדיין במאזניים. קודם כל, כמעט חג שמח לכולכם, לכולנו. חג שמח, חג שמח, נחליק כבר. חג שמח, פסח כבר כאן. חג אביב שמח. מה יש לנו בשמיים היום? יש לנו מולות לאורנוס, זמן שאנחנו צריכים להיזהר. לא להיות מרדניים סתם. אנחנו רוצים חידושים, רוצים להתקדם, רוצים היום משהו אחר, שונה, רוצים חופש, רוצים להיות אנחנו. לא בכל מחיר. לא בכל מחיר. יש 150 לזנב, זה מזהיר אותנו שאם אנחנו לא נלמד את השיעורים שלנו מהר, אנחנו נלמד אותם בדרך הקשה. אז באמת לשים לב לזה היום. ואז יש 150 לחירון שאומר לנו, חבר'ה, יש, אתם נוסעים איתכם, כאילו הוא אומר לנו, כן? חבר'ה, אז זה גם לי, גם אני פה, כן? אני מדבר גם על עצמי. חבר'ה, אתם נוסעים איתכם כאבים. כבר הרבה זמן בתוך הגוף שלכם, שיוצרים איזשהו זיהום, שיצר איזושהי דפוס התנהגות, דפוס של תגובה רגשית, שאולי אתם מודעים אליו, אולי או לא, אבל הוא מפריע לכם ללכת קדימה, והגיע הזמן שתנקו אותו החוצה, הגיע הזמן שתעזבו אותו מאחור. זה מה שה150 לחירון הזה אומר. ואז בשעה 2 בצהריים הריח הופך להיות שחור היום, הופך להיות יותר מינורי החלק השני של יום חמישי, ואנחנו צריכים להתעסק בקיים, לא ללכת לפגישות ראשונות ביום חמישי בערב הזה. מרקורי עדיין בזוויות יפות לדרקונים, ככה שהקומוניקציה שלנו יכולה להיות טובה, וונוס עדיין מתקרבת לאורנוס, והיא עדיין במרובה לפלוטו. זמן של חידוש, עדכון, שינוי במערכות היחסים שלנו, אנחנו רק צריכים שהוא יעשה בצורה חיובית ונבונה. אז תודה שהקשבתם. ושיהיה לכולנו חג שמח, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.